ברצינות אתה הולך עכשיו לפנות אותי? יפה, אפילו לא הסתכלת לראות כאילו מה אתה זורק. כי אני מכיר! שלא תעיז. מה לא, אני לא, לא אני, אני רק אומר לחמוד. שלפני שבוע הילד זה בסטורי ורציתי את זה לנועה. ואמרתי לך תיקח, ולא הגעת. השליח לא הגיע. נועה, אני רציתי לעזור. עכשיו בואי נעשה לך משחק כזה גם בחיים. לקראת 2021, מה היית שומרת ומה היית זורקת. וואו, אוקיי, יאללה, בואי נראה אם אני אעמוד באתגר. האח הגדול. באיזה מובן? שומרת או זורקת? מכחישה את זה? שומרת, ברור. אבל לא, זה אתה לא יכול לזרוק לי. למה? כי זה נוסטלגי, מאמי. מה נוסטלגי בזה? זה האוברול שלבשתי בגמר של האח הגדול לפני 4 שנים, ואני לא זורקת את זה בחיים. זה הבנתי, זה פריט איקוני שיש אני גולדשטיין. נכון. רוצה להראות להם פריט של אקס? האקסית? אני לא יודעת איפה זה. רגע, של איזה אקסית זה? היא הייתה ממש בוץ. לא, זה של גבר. זכויות להטאב. לשמור ולהגדיל ולעבוד על זה עוד יותר. יש עוד הרבה עבודה. הבנתי. צריך להזכיר נעים. וואי, אני חייב שנייה למדוד עלייך את זה. את יודעת מה? שנייה, סליחה. עומר גורדון. אין לי תשובה אפילו. אמרת לנו לעשות וטו על משהו אחד, אז הבאנו משהו אחר. שמעיה, זה היה כך לא רלוונטי שאני באמת צר לי. תגיד לי, אתה אמיתי? באלוהים, שני, באלוהים. לא, אתה השתגעת היום לגמרי. לא, לא, אתם חייבים לראות איזה מושלם זה הולך להיות. מישהו עוד חושב שזה נראה טוב? תגידו לי את האמת. חכי, אני מצלם לך את זה שתראי. אנחנו פשוט נורא יפים ביחד. נכון, לא, הג'קט הזה מושלם, כן, אין צורך לזרוק אותו. יש דברים של האקסים ששווה לשמור. בסוף יצא משהו טוב. 1,690 שקל. לא בשקלים. אבל מה? בבקשה. תחנה מרכזית. 5,300 שקל. אני בהלם. אני בעיקר לא מבין איך את מוציאה. כמה? 5,300. אבל לזרוק את הזבל. נתרום אותם לאנשים שרוצים בגדים של שני גולדשטיין. אם זה בתרומה אז אני מוכנה. קאטלה, אנחנו בסטודיו של עדיקה. אלם, הפריטים, אלם, אני הולך לטמטם את שני מה שהולך להיות פה. אנחנו נשמור על הקו שלה, אבל נעשה את זה. טיפה יותר בסטייל וטיפה יותר עדכני, כי ראינו שיש לה בארון דברים כבר מגיל 15. בואי. אני שמעת אותך מרחל עליי, שלא תחשוב... אני לא מרחל, אני מחם אנושי, אני יכולה עכשיו להיות בשירותים שם, בבניין השני, ואני... מתחילים בזה, זה וואו, עם העיניים שלך. בואי, בואי. שורטים. שורטים? לשמור. גם בחורף. זה תמיד באופנה, זה תמיד עובד, כן. ושורטי גם תמיד עובדת? כן. במיוחד עכשיו, אחרי שהיא התנצלה בפניי. והבינה שהיא טעתה, השיפוט שלה. זה הצבע האהוב עליי בעולם כבר שנתיים. כאילו, אין לי מה להגיד, תסתכלו. עכשיו, אתה יודע מה אני אוהבת בזה? שאתה כל כך חכם, שכאילו עשית לי מין מישמש כזה של פרינסס דיאנה והיילי ביבר. ובילי אייליש. וכן, כזה כאילו, קצת נגיעות, וזה יושב בול, אהבתי את המונוכרומטיות, אהבתי ששמת לי את הגילי סטייטמנט האלה. אז ספרי לנו באמת על המערכת יחסים החדשה בחייך. היא מאוד מותריה, ובאמת נמנעתי בשנה האחרונה מעטות הפעמים ששמעו על מערכות יחסים שלי, אני ממש מעדיפה לא לדבר על זה, ולכן גם עכשיו אנחנו... לא נדבר על זה, אלא נאחל לשתינו בהצלחה. פעם פחדנו מהגזרות הרחבות והמרובעות, אבל זה וואלה, תראו איך זה עובד. כאילו, עם כל הריבוע של זה, זה נראה מושלם על שני. הטייץ מאוד גבוה, המגפיים גבוהים על הטייץ, חולצה לבנה. אני רוצה להראות לכם משהו, נגיד הלכת עם זה למשרד או לאן שאת הולכת. זה ממש לוק עבודה, משרד מכובד לגמרי. לא חשוף אדום, אז אני בא לך להמשיך לדרינק עם חברות. בימבה, בדיוק. או לצאת לדייט. אז בואי, תראי לנו מה את יכולה לעשות. תראה, קודם. זה לא התחתונים שלה, כן? זה הגזרה של המכנסיים. זה הגזרה של המכנסיים. ובעצם את יצרת לעצמך פה שתי לוקים בשלושה פריטים, יצרת בשנייה שתי לוקים. הזוגיות, מערכות יחסים שלך נורא מעסיקות את המדינה. אין מה לעשות, לא תמיד אפשר לשמור ולהסתיר לאורך זמן. בסוף מישהו יקלוט ומישהו ישים לב וזה יצא החוצה וזה אחלה, אבל יותר מזה שיודעים, אני מעדיפה
כאילו, כי באמת אחר כך בסוף מי שמתמודדת עם זה ומתבאסת על זה, זה אני. ונורא נורא נעלבת מכל דבר. די, החלטתי, עניין שלי, תחיות חייכם. זהו, זה המסר. זה מאוד עושה לי את זה, כאילו אני הכי יכול לראות אותך יורדת לשדרה, לדייט, בלוק הזה. שהוא כאילו לא מצוץ מהאצבע, כן. כאילו מה היא לובשת עכשיו, אבל גם לא כאילו טרנינג שהייתו הבית. כן, זה כאילו לא משהו ביטווין, לא הזנחת. איך שנכנסתי לסטודיו הזה, ראיתי, הג'קט הזה קרה לי, משך אותי והנעליים האלה, וישר חשבתי שצריך... לא שבחיים לא הייתי שם צבע כזה, לולי אתה, כאילו אין... לא חושבת שאפילו ביום צילום אי פעם שמתי משהו כזה, והאמת הסתכלתי במראה וזה מגניב. אז אנחנו נאחל לך ולשורתי בהצלחה. שעה, זה המסר, כן. ואנחנו אולי נשמע את סינגל חדש של שורתי על שנים מהבלוק. אני לא יכולה, אני מנועה מלהגיב, חתומה על חוזים מאוד דרקונים, סתם. לא יודעת, לכי תדעי. אז מה שהולך להיות, הולך להיות בעדיקה עמוד של הבחירות של איתי ושני. וזה מרגש אותי קצת, אני חייב להגיד, זה מרגש אותי. אתם תוכלו פשוט להיכנס לעמוד הזה ולראות כל מה שמדדנו ולרכוש את כל מה שמדדנו ועם הקומבינציות שעשינו. ועכשיו רגע ברצינות, אחרי שסיימנו את היום כיף והסופר אופנתי וכיפי שהיה לי עם איתי ועם עדיקה, ובואו רגע נתייחס ברצינות לנושא הזה. בשנים האחרונות, גלי האלימות נגד נשים תפסו תאוצה, ואלימות יכולה לבוא לידי ביטוי בכל מיני תחומים. אלימות מינית, אלימות כלכלית, אלימות פיזית, אלימות מילולית. שום מערכת יחסים שהיא הרסנית, היא רעילה והיא אלימה, היא לא שווה את זה. ויש נשים שאין להן את היכולת או את הכוחות לשמור על עצמן ולהצליח תמיד לברוח מהמצבים האלה. החולצה הנהדרת הזאת, באמת, שהיא גם מאוד יפה בעיניי, שעדיקה עיצבו במיוחד למען האגודה, למען לא לאלימות נגד נשים, עם הכיתוב הזה שכל כך מעצים. I got the power to say no. אנחנו אומרות כולנו לא. באמת, 49 שקלים, בשבילכן אתם מרוויחות חולצה, ומישהי אחרת זה יכול להציל אותה. תחשבו על זה.